שלום לכולם, תל אביב על הבוקר, מדד תל אביב 25 יורד 2.19%. מה שקורה היום בעצם זה שהמדד מסתובב בין תמיכה ב-1050, שזה בדיוק היה נמוך, להתנגדות באזור ה-1060, מין דשדוש כזה עד שנראה קביעת מגמה מחר בוול סטריט, או לפחות בחוזים העתידיים. מה שקורה כרגע זה שבמידה ו-1050 יישבר למטה, בוודאות, לא בנקודה 2. שבירה למטה תוריד את המדד לאזור 1032, ובמידה ונראה פריצה למעלה על ידי חוזים טובים, מחר הכיוון יהיה 10,080. המניות הבולטות היום בבורסה בתל אביב, נתחיל עם מניית רציו. רציו עולה היום קרוב ל-10%, מחזור יחסית גבוה לשעה הזאת, פריצה יפה של קו מגמה יורד. נראה כמו תיקון אחרי ירידות חדות שהחלו, אין עוד לסמוך על זה שזה הולך להיות תיקון מתמשך, אבל ללא ספק היום יש איזשהו כוח בסקטור, גם מודיעין עולה 5%, גלוב עולה 7.5%. מניית אזורים שבמעקב צמוד היום בתרדמת מוחלטת, אבל אני רואה בזה סימן יחסית חיובי שהשוק כל כך שלילי. בואו נעיף מבט מקרוב. המניה ממש בקצה התחתון של הדגל, אם תשבור למטה יכולה לאבד את הקו המגמה החיובי שאני חושב עליו. כרגע היא בתרדמת פה, אני מחכה לפריצת אזור 510, אפילו אזור 513, 515. במידה וזה יקרה, אני מאמין שהמחזורים יתאפסו. ניתן לראות פה היה מחזור גבוה לפני כמה ימים, במידה ותהיה פריצה המחזורים יעלו. מניית טבע עולה היום 4.4%, משלימה פער ארביטראז' ואפילו עולה קצת מעל. לאחר מספר ימים של חוסן יחסי בוול סטריט, עדיין לא במצב של קו מגמה עולה. מין תיקון טכני כרגע, אני עוד מאמין שאם הבורסה לא תהיה טובה היא יכולה לחזור אחורה, בינתיים היא במעקב. אז אם נסתכל היום על מרכז המעקב בבורסה בתל אביב במניות הכבדות, נראה שהמניות הכבדות המובילות הן מניית טבע ואלביט מערכות. אלביט מערכות עולה בימים האחרונים יפה, ועולה היום אחוז כנגד מגמת השוק. מניה שבהחלט שווה לעקוב אחריה. יש לה מין התנגדות מסוימת באזור של 15,115, 120, האזור הזה שהיא נמצאת כרגע. יהיה מעניין לראות אם היא תפרוץ את האזור הזה בימים הקרובים. מניה נוספת שבולטת היא נייר חדרה, עולה 0.60. אם יהיה לה את הכוח לפרוץ את האזור הנוכחי, בהמשך היא יכולה להגיע לאזור ה-16,000 בטווח הקצר. 16,000, האזור הזה. ולסיום, מניה קטנה שמצאתי מעניינת, היא אלון הריבוע הכחול. אלון ריבוע כחול. מניה שלאחרונה, לאחר ירידות מאוד חדות, החלה פה איזשהו תיקון, מחזור די גבוה. לאחר מכן החלה בדשדוש. בואו נסתכל קצת מיותר קרוב. יהיה מעניין אותי מאוד אם המניה תצליח לפרוץ את אזור 2162, האזור הזה. במצב כזה, לדעתי היעד הראשוני צריך להיות במצב כזה, אזור 2240, משהו כזה, אזור 2240, וייתכן גם בהמשך אם יהיה מספיק כוח, יעד של 2370. זה בהנחה שהמניה פרצה, לא לרכוש לפני. במידה והיא פורצת אפשר להיכנס, טופ של 3-4%. עד כאן תל אביב על הבוקר, אני ניר עזר, מאחל לכולם שבוע טוב ורווחי.